יכולים... מה? ליה, מה אתה עושה פה? כלום, אני רק... סתם... מה זה הריח הזה? לא, פשוט מאז שרועי עזב, אז את יודעת, הכל נופל על מיקה, אז אני עוזר לה בקיפולים, כביסות, you know. אתה עוזר לה לקפל כביסה שאני עדיין לא קיבסתי. לא, כי זאת טכניקה מיוחדת שפיתחתי, נגד קמטים. אני מציעה שתפתח טכניקה חדשה למשימת המבוך מחר. בסדר, אחרייך. נמאס לי מההתחרות הפחדנית הזאת, אני הולך עכשיו ללמד אותו איזה כוח יש לשומרי הסוד. הם באו להרוג אותנו. הדרך שלנו אינה דרך האלימות, המון. אנחנו נמשיך לנהוג כפי שנהגנו עד כה. נתבונן, ובבוא הזמן נפעל. אבא, הם עוד רגע מגיעים ללוחות, ואז אין יותר בבוא הזמן מזה. הם לא הבעיה שלנו. אנחנו צריכים להתקרב על המיועד, לדאוג שהוא לא יגיע ללוחות. איך בדיוק אתה מתכוון לעשות את זה, אבא? אל תדאג. חשבתי כבר על הכל. ממש האמנתי בו. איך הוא מעל ככה באמון שלנו. כרגע מה שחשוב זה שלא נחזור על אותה טעות. הנה קצת בשורות טובות. יש לנו שקף של המפה? זה לא היה תזמון טוב, הוא היה ממש מבואס. מבואס? כן. נינה, אין לנו זמן לחכות שיהיה באווירה המתאימה. הוא עצוב כי דני בבית חולים? לא, הוא עצוב כי הם נפרדו. הם נפרדו? למה? בגלל המפה. יונתן החליט שהוא רוצה לחפש את הלוחות, וזה לא מצא חן בעיני, אז היא עזבה אותו. ידעתי שנשמע ממך בסוף גם חדשות טובות. מה כל כך טוב בזה? זה מעולה, את לא מבינה? עכשיו אף אחד לא יפריע לנו לחפש את הלוחות. זה מעולה. אוי. למה רק מעולה? זה נפלא. כי הלוחות הם הדבר הכי חשוב שיש בעולם הזה, ושום דבר אחר לא משנה, נכון, ארי? נינה. את יכולה שרגע להתחיל מההתחלה, למה ניתה לי סמטוחה לגמרי בראש. הנהג שניסה לחטוף אותך, זה גם הרופא המתחזה? ואיך כל זה קשור ללוחות הגורל? תחשוב, אני ניסיתי להזהיר את יונתן ולעצור אותו. פתאום מאשפזים אותי לשבועיים. אוקיי. אחר כך כשאני בורחת מהבית חולים, אז הנהג, שהוא גם הרופא המתחזה, מנסה לחטוף אותי. ואז מסתבר שהוא גם מכיר את ארי ועמליה. זה לא ברור שהם מנסים להרחיק אותי מכאן? יש לך הוכחה לזה? גם אתה לא מאמין לי? תקשיבי, אין סיכוי שיונתן יצא לחפש אוצר בלי לקרוא לי. שמת לב שהוא ונינה התקרבו קצת בזמן האחרון? למה אתה חושב שזה קרה? בגלל שהיא יפה וכיפית ומגניבה, את יודעת, אני גם הייתי שמח להיות קרוב אליה, בלי שום קשר לשום אוצר. וואלה. וואי, דני, סליחה, אני שמעתי שנפרדתם, זה ביאס לי את העשור. גם לי. אבל אין לנו זמן להיות עצובים עכשיו, אוקיי? יונתן יכול להיות בסכנה גדולה. אם יונתן ידע שעשיתי דבר כזה מאחורי הגב שלו, ועוד בלי לספר לו, החברות שלנו הלכה, ואת יודעת מה? די בצדק, דני. ואם בסוף יסתבר שאני צודקת, ויקרה לו משהו, אתה תאכל את עצמך שלא עשית כלום. טוב, אם הוא בסכנה, אז באמת עדיף שהוא יאכל אותי מאשר שאני אוכל את עצמי. תרשמי אותי. תודה. ותעשה לי טובה. תהיה קצת מתוחכם, שלא ישר לחשוב שאני שלחתי אותך. סליחה, את לא סומכת על ליאם? מה, אני רק מסתכל לו בעיניים, אני ישר קולט מה הולך לו בראש. אני קולט אנשים בשנייה. אז אתה קולט מה אני חושבת עכשיו? על קינוח. מה? לאן אתה הולך? סתם, נטייל קצת. אבל קבענו ישיבת תכנון על משימת המבוך. לא יודע, אני לא יכול יותר לראות את הקירות האלה, יאללה, ביי. יונתן, איך אתה? בסדר. בטח לא קל לך עם כל הסיפור הזה של דני. עזבי. יש דברים שעדיף פשוט לא להתעסק איתם. אז עם מה בא לך להתעסק? עם מה שבגללו נשארתי במחנה, ובגללו נפרדנו. למצוא את הלוחות. אוקיי, אז מה עושים? אני חושב שאני אמשיך לבד מפה. מה תמשיך לבד? נינה, אני מרגיש שיש עליי כללה. כל מי שמסתובב איתי נפגע, לא בא לי לערב בזה עוד אנשים. טוב, זה כבר אבוד לך. אני מעורבת אם בא לך ואם לא בא לך. וחוץ מזה, כשאני איתך, אני מרגישה די בטוחה.
קבענו דייט לחפש את המטמון? רק כשכולם ילכו לארוחת צהריים, תבואי לכאן, אני אחכה לך פה ותביאי את השקפים. סגור. סגור. איזה התרגשות כאן בקאמפ נאו, השחקנים ערוכים על קר הדשא, והשחקנים של השחקנים ערוכים על הכריות. ושריקת הפתיחה נשמעת, לאוניל אדם מוסר את הכדור ליולי. אדם, מה ללחוץ? איקס זה מסירה וריבוע זה בעיטה. מותק, אולי תבקשי שהצוות צילום מצלם את זה? בחורות משחקות כדורגל זה גם קול וגם משפחתי, לא? יואו, עברתי אותו! שימו לב למשחק הנגיעות של ברצלונה. טיקי טקה. מסי פורץ קדימה, גם פרננדו מצטרף אליו. מוכנה, אני מוסר לך? נו, אבל למה זה לא בועט? מסי לבד מול השער, כל היציון על הרגליים! איזה גולסו! גול, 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 גול! יפה. טוב, תהיי מוכנה, המשחק הבא אנחנו עולים. הנה, חטפתי לו, יאללה, את מוכנה? רוץ ימינה, אני מוסר לך? תמסור. נו, מה קורה עם השדרן? יצאנו להפסקת פרסומות, תכף נשוב. טוב, מעולה. תראה איך עברתי אותו. תמסרי לי. קראתי מחקר שזה טוב ללב. הם התכוונו גם ללב שבור? בואי נבדוק. וואי, איזה טעים זה עם נוגת. זה עם נוגת? רוצה חתיכה? אם כבר יצאת. עדיין כועסת עליי? למה שנכנס עליך? את יודעת, כל זה קרה באשמתי. לא הייתי צריך להכניס את המצלמה הזאת למחנה. אתה לא ידעת מה יש במצלמה. חוץ מזה שרועי ואני ידענו מה יקרה אם יתפסו אותנו. בחיים שלי לא התגעגעתי כך למישהו. נראה לי מפחיד להיות מאוהב. כל הזמן להיות בפחד שזה ייגמר. זה שווה את זה. עדיף לאהוב ולהיפגע מלא לאהוב בכלל. אף פעם לא היית מאוהב? לא בטוח. אם היית מאוהב, היית יודע. מה, ומתי הבנת ככה שאת מאוהבת ברועי? במחנה של שנה שעברה. אתה זוכר שהיה לנו משימה להקים אוהלים? אז אחרי יומיים בשטח רועי נרדם שם על האדמה. ופתאום קלטתי שאני מסתכלת עליו ישן וחושבת לעצמי שאני יכולה לבהות ביום שלם בלי לזוז. אוגו, הכל בסדר? לא, כלום, העין שלי מזיעה. היה משהו חשוד במשמרת שלך? יוד, זה אני, למה? זה שותף שלך, מה קורה? אתה פשוט דלד, אתה יודע? דלת? דפוק. הנה הוא חזר! התגעגעתי לך, בן אדם. גם אני אחי. תגיד, עד שאתה סוף סוף בלי נינה, אפשר לעשות לך שיחה של גבר לגבר? זהו, האמת שאני עוד מעט נפגש איתה, אז אולי נדבר בערב ככה? תגיד לי, מה אתם עושים כל כך הרבה זמן ביחד? לא עושים שום דבר, היא פשוט חוזרת לי אחרי כל הקטע עם דני. אתה יודע מה זה יכול לשכוח את דני? שום דבר. הרפתקה. תאמין לי, אתה צריך הרפתקה, כמו שהשנה שעברה עם כל הקטע של האבן משאלות. מה נזכרת בזה עכשיו? לא יודע, גם בגלל הפרצוף תשעה בצו שלך, וגם כי אני נזכרתי שאתה היית בדיוק ככה בתקופה ההיא, עד שהגיע כל הקטע עם האבן ונדלקת כאילו אין שום דבר אחר בעולם. לא נדלקתי ואני לא שום דבר, אני פשוט רציתי למצוא את אמא שלי. אתה נדלקת, תאמין לי, אוקיי? תגיד לי, מה נסגר עם האוצר ההוא שנינה סיפרה לך עליו? אל תגיד לי שלא מדגדג לך ללכת לחפש אותו. לא? למה שהתדגדג? ואם היית הולך לחפש אותו, אתה היית קורא לי? כן, ברור, מה? גם אם נינה הייתה אומרת לך לשמור את זה בסוד? טוב, תגיד לי, מה זה השאלות האלה? ברור שהייתי קורא לך, נו מה, זה לא ברור לך? שותפים? י' ולמד. יאללה, בוא נשחק פיי פיי. מה? פינג פונג. דפוק. טוב, יש לי רק איזה רבע שעה, זה גג משחק אחד. רבע שאני קורא אותך 10 פעמים. בסדר, בסדר. נו, הבאת?
הפסדתי לו 21-9. הייתי בטוח שהשתפרתי בפינג פונג. מה פינג פונג עכשיו? דיברת איתו? כן. לא יודע, הוא לא נראה לי כמו מישהו שמחפש אוצר. מה נראה לך? שהוא יגיד לך, ליאם, אני מחפש אוצר. הוא מסתיר את זה ממך. אם כל הסיפור הזה זה בגלל שאת מודאגת שוב ונינה התקרבו, אז את יכולה להיות רגועה. בן אדם לא מפסיק לחשוב עלייך. באמת? באמת. למה שלא פשוט תצא החוצה, תהיה לו חיבוק ופשוט תספר לו את הכל. כי בחוץ יש את ארי ואמליה, ואת הנהג, שהוא גם רופא, ואני לא יודעת מאוד. אני לא מבינה, צריך לקרוא לו משהו כדי שתשתכנע? איך אני אשכנע אותך שקורה כאן משהו ממש מסוכן? את יודעת, אם הייתה לך לפחות איזו הוכחה, אז הייתי יודע שאני לא עובד עליו סתם. ואם אני אגיד לך שיש לו מפה של היער על הכתף, זה יעזור לך? נראה לי שיחקנו אותה עם הרעיון עם דורי. מאז שהתחלתי עם אדם, דורי לא מפסיק לחפש אותי. קלטי איזה סצנה מדהימה זאת תהיה לכתבה. אני יושבת פה, ודורי מגיע על 4 עם פרח ביד, ובא להתנצל, ואני הילדה הטובה והתמימה בשם אהבה סולחת. אין. גאוני. לא רק שחלב על הזמן ייקחו אותי לקמפיין, הם גם הכניסו את זה לתסריט. יולי, תעזבי אותי. סליחה? נראה לך שכל מה שמעניין אותי זה הקמפיין שלך, או אם דורי מתייחס אלייך? שרוני, מה קרה? אני כבר יומיים פה עם לב שבור, וכל מה שייך להגיד לי זה מה להגיד לצוות לצלם ומאיזה זווית. לב שבור? שרוני, מי שבר לך את הלב? רועי. רועי? רועי המדריך? כן, כאילו, לא באשמתו, פשוט... היה בינינו... התאהבנו, וארי ואמליה גילו את זה והעיפו אותו. זה חצי לב שלו? טוב, אל תתחילי איתי עכשיו עם כל מיני איך הסתרת את זה ממני וכאלה. טוב, אין לי כוח בזה. באמת נראה לך שאכפת לי מה הסתרת ומה סיפרת? אכפת לי ממך, את חברה שלי. אני רוצה לעזור לך. טוב, יש לי רעיון, בואי. נו, בואי. בואי נרקוד קצת, בואי. סליחה, שכחתי שאת לא יכולה לרקוד בלי לדפוק הופעה. יש לי רעיון. מה זה? עכשיו בואי. אדם, שים משהו בקצר. בסדר? כן, מעולה. ואני אחזיר לי. מה קורה? בסדר. מה, את מוצא לו שחורים? טוב, נו, מה אתם כאלה חשאים? ראיתי שציירת לו שם משהו, מה זה? סתם, זה צורה של קעקוע. איך לא סיפרת לי שאתה עושה קעקוע? כי סתם נינה עכשיו הציעה, זה היה נראה לי מגניב לעשות. וואלה? ואיפה אתה הולך לעשות אותו? אז זהו, חשבתי עכשיו לשאול אותך, מה אתה אומר, עדיף גב תחתון או אולי משהו כאן כזה? אני אגיד לך איפה יהיה מגניב? פה, ביד. מה פה, מה? כולם עושים שם, זה הכי רגיל. אז למה יצירה לך שם מקודם? תרים שעת השרוול? עזוב, אחי, אנחנו נראה לך שנסיים, ככה זה אפשר לחשוב. מה זה, את לא ציירת לו שום כלום? היי. שלום. חשבתי לדבר על השנה החדשה שתהיה בקרוב, כי עוד מעט אנחנו גורמים את השנה הזאת. אוי, נפלתי בזה. אז שתחי השנה החדשה. אז מה אתם מאחלים לעצמכם? לעצמי, כאילו אני מאחל לעצמי שנת כלבייה, לימודים. קוראים לבית ספר שלנו בדרך כלל בית כלב. כאילו כמו בית ספר שיש לכם בני אדם,
אז לנו קוראים בית כלב, ואנחנו לומדים איך לנבוח על אנשים מפחידים וכל מיני דברים. מה אתם עושים? בטח אתם לומדים חשבון. זה מה הבעלים שלי אמר. אני מתהפך. אז זה קטלני. כיף בבית ספר שלי. אז רגע, קיפי לא דיבר. הנה קיפי, אתם מכירים אותו כבר? שלום. למה קרה לנו לשנה חדשה? כן, יש שנה עכשווית עכשיו, כאילו, ואנחנו צריכים לדבר עליה. אתם יודעים איזה סדרה אני הכי אוהב? זה לא שלי קיפולים, אבל אני מסתתר. קוראים לסדרה הזאת פיניאס ופרב. נראה לי ככה, איך אומרים את זה. והיא תוכנית עם טלוויזיה, אתם רואים? ואז היא משודרת. ועוד מעט אני אראה לכם את התאונה. אני אוהב גם עוד סדרות. אני אוהב גם גאליס, סדרה מאוד יפה, מומלצת, לדעתי. רגע, אני מחפש בגוגל, אני אחפש לכם את התמונה. הנה, יש פה גם את קנדיס ופרי. וואי, הנה, מצאתי את כל הדמויות. אז רגע, אני אעשה הגדלה. אני אראה לכם. הנה, כולם. רגע, זה מטושטש קצת. אני אעשה את הרגיל. הנה פיניאס ופרב, והנה איזבלה. הנה פרי, קנדיס, קולי. אני יכול להראות לכם גם. אני אראה לכם גם קטע קצר. בינתיים תסתכלו אליי, למטה. הנה טאקי, המשחק שאני הכי אוהב. אבל זה רגע. קרושל. לבינתיים עד שזה יעלה לי פה. רגע, אני מחפש. אז אני אוהב את הסדרה הזאת. אני אוהב גם בובספוג. אוי, איפה אני? הנה. בובספוג זה גם יפה. הנה רגע. אתם מכירים את השיר שלנו? הנה קטע מסיח. שנייה. הנה. זה הפרסומות. הנה השיר הפתיחה. הנה, אתם רואים? פרם. זהו, זה הקטע. זאת קנדיס, אחותם הגדולה.
אז נתראה, כמו שאומרים, פעם אחרת. תודה ויביאן, נתראה בחוג חריטה על תותמים. יום טוב. איזו ועדה של קבלת... יואו. כל פעם אותו דבר. הנה אמא שקנדיש. זה לא נהיה לפעמים, לא יודעת. אם הם בנות אז נשים להם את הרקע הזה. איך. ונראה שזה באמת התיישן. זה פשוט מתסכל אותי. אני תמיד כמעט מצליחה לקסם. היי, זה בכלל... אז אני עכשיו צריך להופיע, לא יודע. אני אמרתי לך, יש. לא יודע. רגע, למה? רוצים לראות אותנו כמו חייזרים? המכונית המעופפת של העתיד בהווה עדיין מושכת לימין. רגע. הנה אתה פרי. אני חייב. אנחנו בטוחים. אנחנו יוצאים מהלכת כזאת בלתי לראות. כשהחיים לא מתעניינים, את הראש מכסים. איך אתם מעיזים לעשות את זה בלי רשות? אבל יש לנו את בני החוקים. הבנתי, לרשות ממני. אבל שאלתי אותך אם נוכל להעיף את המכונית הבוקר. אנחנו עושים דברים כאלה כל יום. מה? ראיתי מה? אבל לאט לא מקשיבה. אבל אני אימא. פיליאס ופטר בונים רכבת הרים. טוב, זהו, מספיק להיום.